שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג כיצד ניתן לקשר שידור של שיעורי בית מתוך מערכת המנבסנט ולהציג אותו בתוך מערכת מודל. כפי שאתם רואים, כבר שילבנו איזשהו רכיב שמציג את שיעורי הבית של התלמידים מתוך RSS. שירות RSS של מנבסנט. אני מעוניין להציג כעת את האפשרות של הוספת משבצת RSS בצד ימין, אשר תציג את אותו שידור. הפעלת עריכה, שלב ראשון. אני מוסיף משבצת RSS, הזנת RSS חיצונית. כעת יש להגדיר את המשבצת, לכוון אותה לקישור של הזנת ה-RSS. אני מקליק על צורה. ועובר לניהול הזנות שלי, להוסיף, יש כאן הזנות קיימות, RSSים קיימים, הם לא מעניינים אותי כעת. אני עובר לניהול הזנות שלי, להוסיף קישור חדש. אתם יכולים לראות שיש פה כל מיני קישורים להזנות שונות. אני רואה קצת יותר קישורים כי אני מנהל מערכת, אתם תראו בטח קצת פחות. כאן הוספת כתובת ה-URL של ה-RSS, כאן יש להזין את הכתובת, בדרך כלל אתם מקבלים אותה בדואר אלקטרוני או ישירות מתוך המנבסנט. אני עובר לדואר אלקטרוני שלי ואתם יכולים לראות יש לי פה קישורים. אני אציג את הכתובת בצורה יותר ברורה. זו כתובת ה-RSS שקיבלתי, RSS מתוך המנבסנט, עבור מוסד מסוים, שכבה ומקבילה מסוימת. זו הכתובת, אני מעתיק את כולה, copy, וחוזר למודל, מזין את הכתובת פה, ונותן לה איזשהו תיאור. הזנת שיעורי בית, מנבסנט נדב, בוא נקרא לזה תרגול. לא להקליק על הזנה משותפת, כי אז כל משתמשי מערכת מודל יוכלו ליהנות מה-RSS. אתם לא צריכים, אתם צריכים שרק הקורס שלכם יוכל לראות את ה-RSS. הוספה. נוספה הזנה חדשה, דף מתחלף. אני כעת יכול לחזור להגדרות המשבצת. שימו לב שכעת מופיעה לי כותרת ההזנה, אני מסמן שאני מעוניין להשתמש בה במשבצת ה-RSS המסוימת שלי בתוך הקורס, ומאוד חשוב להציג תיאור. אם לא תציגו תיאור, חלק מהמידע לא יופיע. ניתן כמובן לקבוע כמה שיעורי בית, כמה פריטים של שיעורי בית יופיעו. 5 הוא ברירת המחדל, אולי כדאי להעביר את זה ל-15, הכל תלוי בכמות העשייה. שמירת שינויים. ואתם יכולים לראות כבר שמצד שמאל מופיע בצורה קבועה רשימת השיעורים של התלמידים. כמובן זה מראה את החמש האחרונים וככל שהם השתנו זה יתעדכן. קצת שונה מהתצורה הזו שבה העדכונים זורמים בצורה דינמית. לשיקולכם. סיום עריכה. בברכה ובהצלחה.